אני רוצה, חשוב לי לדבר קצת על ביטחון, כי אני חושב שתראו בעבר המלחמות היו מלחמות של צבאות נגד צבאות, ולאט לאט המלחמות נהיו יותר ויותר מלוכלכות, נכנס טרור, יש פחות ופחות הבחנה בין חזית ועורף, בין אזרחים ולוחמים, הכל מתוסס, הכל מתערבב, בין נכסים אזרחיים לנכסים ביטחוניים, ולאחרונה חלק מרכזי באיום הפך להיות איום קיברנטי, איום של הרשת, מכיוון שכל התשתיות העיקריות עובדות היום, מבוססות היום על תקשורת, באמצעות רשתות תקשורת, האיום של הפגיעה ברשת, באמצעות מה שאנחנו קוראים סייבר וורפר, לחימה ברשת, הוא איום הולך וגובר, וחברת החשמל כמצד אחד, מי שמייצר ומספק את התשתית אולי הכי חיונית במדינה, לכלכלה, לביטחון, לבריאות ומה שאתם רוצים, וכמי שהיא חברה מאוד מאוד הייטקית, והיום נשלטת באופן מלא בתקשורת, למעשה היום יש תחנת כוח בחיפה, יש שתי תחנות קטנות בחיפה, טורבינות, מפעילים אותה מחיפה. זאת אומרת, לא בחיפה, באילת מפעילים אותה מחיפה. כל מבוסס תקשורת. יש היום החזקה. הרי הייצור של הטורבינות הוא לא ייצור ישראלי. אז החזקה על ידי חברות שנמצאות מחוץ למדינת ישראל, שימנס למשל. אז היום החזקה היא באמצעות תקשורת. איתור התקלות, אנחנו חשופים מאוד. ניסיונות חדירה לרשתות של חברת החשמל בממוצע 10,000 חדירות בשעה, ביום 250,000, ומדי פעם אנחנו מגיעים לשיאים, שימו לב, של 6,000 ניסיונות חדירה בשנייה. למעשה יש הרבה מאוד האקרים שעסוקים ולנסות לחדור לרשתות האלה. זה לא רק רשת חברת חשמל. חברת חשמל היא תשתית ציונית. למעשה זה, כששואלים אותי, אני אמרתי לא מזמן, ואפילו ציטטו, בסוף מנסים למצוא משפטים קליטים. אז אמרתי, נסרה לאאוט, התכוונתי שהוא אאוט בזה שהוא רואים בתוך המקלט, אבל נסרה לאאוט מבחינת האיום שלו, זה סייברים. אז זה לא אומר שהאיום של הטילים הוא לא איום, הוא איום קיים. אבל אתה יודע איך להתמודד איתו. אתה יודע איך להתגבר עליו, ויש גיבויים. סייבר זה איום מאוד מוחשי ומאוד קטלני. והמספרים הם מספרים מטורפים. למעשה אנחנו עוסקים הרבה מאוד בכל מה שקשור לקידום ההגנה שלנו. אתם יודעים שיש כלל, כמו מי שעל הצבא יודע, שיש כלל ברזל בלחימה של צבא. מהי ההגנה הטובה ביותר? ההתקפה. זה נכון, אבל לא בסייבר. מה ההגנה הכי טובה בעולם הסייבר? ההגנה. אתה לא יודע לעולם מקופמן. אנחנו למעשה מדינת ישראל בכלל, ואנחנו בפרט עוסקים בזה, אני אומר לכם, גם עם תקציבים גדולים וגם עם השקעה מאוד גדולה של שעות בכוח אדם. ולמעשה יש היום בחברת החשמל חמ"ל סייבר שעובד 24/7, שכל תפקידו זה לנטר כל הזמן, כל דקה, את כל ניסיונות החדירה או מה שמזהים. ברגע שזיהית ניסיונות חדירה לטפל בו בשני מאמצים. מאמץ אחד זה לבודד אותו ולהחזיר את שאר הפעילות, ומאמץ שני זה לאתר אותו ולטפל בו. ובמקביל לחמ"ל הזה שנפתח לא מזמן, אני חושב שהוא הכי מתקדם בארץ ביפר, הוא מתואם כמובן עם השב"כ, עם ראם,
ראם זה יחידה מיוחדת בשב"כ שהעבירה לפני תפקידה, ועם הגוף של ראש הממשלה הקים להוביל את המאמץ הזה, את מאמץ הסייבר. הקמנו גם מרכז הדרכה, שאני חושב שהוא היום המשוכלל בעולם, ללימוד והכשרה, באמת עם מודלים ועם מבנים של ממש אחד לאחד, כדי להכשיר למעשה את אותם לוחמי הסייבר. ואנחנו הפכנו את זה גם להכשרה לא רק בתוך חברת החשמל, אלא גם במקומות אחרים, גם בארץ וגם בעולם. והסקופ החדש הוא שהיום הגיע למרכז הסייבר שלנו בפסטיבל, לא פחות ולא יותר, מנהל האבטחה הברזילאי של האולימפיאדה ב-2016. למעשה למשא ומתן ולבחינה ולמשא ומתן של שיתוף פעולה ושימוש בידע שיש בחברת החשמל לצורך למעשה חלק בהבטחה של האולימפיאדה שתהיה בעוד כמה? בעוד 3 שנים. אז אל תופתעו, אמירם, אל תופתע אם תראה עובדי חברת החשמל או כל בהקלדה של חברת החשמל בריו דה ז'נרו ב-2016, רק לצורך הבטחה. אני מדגיש. הצטרפו אליו גם לדעתי מפקד המשטרה של ריו דה ז'נרו ושל ברזיליה, של אחת המדינה שבה נמצאת ריו דה ז'נרו. בקיצור, הייתה משלחת מכובדת.